לקורתי עשרה, החרבת המשמעות בחיי עם בני הזוג גבי וריקי. לפני כ5 שנים טיילתי עם בעלי, אז עוד היינו חברים. הגענו לבומביי, בהודו. שם מצאנו את עצמנו מחפשים בעקשנות את בית חב"ד. אני אומרת עקשנות כיוון שבית חב"ד היה נסתר. כל זאת מבלי סיבה שברורה לעין. בסופו של דבר, בפעם מי יודע כמה, מצאנו שלט ענב בפתח הבית. הוקמה שלט, כך גם התגלו בני הבית. היה זה יום 5 בערב. בית חב"ד במומביי היה אז בדירת גג, כמו מה שראינו פה. שם קיבלו את בנינו גבי ואבא של רבקי. ההורים של רבקי באו לאוטו לבקרם. אנחנו מיד הוזמנו לאכול ארוחת ערב. כמובן שלא נתנו לנו לסרב. ומאותו הערב, עד ליום ראשון, מצאנו עצמנו נהנים בבילוי משותף עם בני הזוג. אני לא אשכח איך נדהמתי לגלות ילדה, אישה מדהימה, שמתעקשת לעשות הכל בעצמה, לבשל בעצמה לכמויות אנשים מאוד מאוד גדולות שהתארחו שם. אני זוכרת שהצעתי לעזור לה במטבח להכין אוכל, היא התנצלה ואמרה שהיא נוהגת ואוהבת לבשל בעצמה, ואפילו המטפלת בקושי עוזרת במטבח. נדהמתי כמה טעים בסופו של דבר יצא האוכל. איך היא מצליחה לארגן הכל לבד? כאילו הזמן עומד מלכת, ועוד כאלה מתאמים, ממש אשת חיל. גבי סיפר שהם היו מאוד רוצים לעשות שינויים בקהילה, שם במומביי. אני זוכרת שהוא הזכיר שעם השנים התרגלו בבית הכנסת לדבר במגפון ביום שבת. בשר כשר ומוכשר לא היה זמין, וגבי שהחזיק תעודת שוחט סיפר כיצד התכונן למכור ליהודי המקום בשר כשר ומוכשר. היו להם הרבה תוכניות שאינני יודעת כיצד התפתחו, כי מאז עברו הרבה שנים, אולם אין לי ספק כי בזמן זה הצליחו לממש חלק מהם. בערב שישי גבי דיבר דברי יהדות מאוד חכמים שמאוד סקרנו אותי. נדהמתי לגמלא כמה ידע יש בבחור קוצאי. כשעזבנו את בומביי, עזבנו בהרגשה שנפרדנו ממשפחה קרובה ואהובה. בהמשך, בני הזוג השאירו על בעלי ועליי רושם מאוד עמוק. התרשמנו מהם לטובה ומאוד נהננו מחברתם. באופן אישי, פתחו בפניי צוהר לעולם הדת. התקרבתי מאוד, והרבה מזה זה בזכותם. גילינו זוג עם אהבה גדולה ביניהם. צנועים, חכמים ואוהבים את הזולת. ממש דוגמה ומופת. כששמעתי על האירוע, מיד חשבתי שהם ייצאו בסדר. זה היה ברור כי גבי ורבקי הם האחרונים להיפגע. הרי תמיד לימדו אותנו כי לאנשים טובים לא קורים דברים רעים. והם לא רק טובים, הם מלאכים. אך המציאות לימדה אותנו שנסתרות הן דרכי האל. אני רוצה לקרוא מייל שנשמר בתיבת הדואר שלי, שנכתב על ידי גבי. מייל זה היום מקבל משמעות אחרת. בעיקר המשפט ישמרו אחד על השני. היי ליאת ושי, אנחנו נהננו מאוד מחברתכם, ונשמח לפגוש אתכם שוב ולשמור אתכם על קשר. טיול מענה, תשמרו אחד על השני, גבי ורבקי. ולסיום, אני רוצה להודות על ההזדמנות לדבר בזכות הזוג הנפלא הזה. תודה.